קהל נכבד ויקר, אני מזמין אתכם יחד איתי לתת עוד מבט אחד כדי שנראה את עומק התהום שלתוכה חס וחלילה מבקשים להוביל אותנו. אין היום בכל העולם, בכל כדור הארץ, מקום אחד שבו אסור ליהודים לגור. לא באלבניה ולא בסין ולא בגרמניה, בשום מקום. עכשיו רוצים שיהיה מקום אחד בלבד בכדור הארץ שיהודים לא יוכלו לחיות שם, וזה ארץ יהודה. עכשיו, למה? מפני שהערבים דורשים לקבל את החלק המרכזי של ארץ ישראל נקי מיהודים. וזה כמובן ביטוי נאצי, יודנריין. וזה היום נחשב בעולם לטיהור אתני, ethnic cleansing, טיהור אתני, שנחשב לפשע מלחמה ולפשע נגד האנושות. עכשיו רוצים על הפשע הזה יושב עכשיו כנאשם על ספסל הנאשמים בהאג סלובודן מילוסביץ', מי שהיה הדיקטטור של יוגוסלביה, על כך שעשה טרנספר, אם אתם רוצים, התנתקות של מוסלמים מקוסובו. הוא יושב על ספסל הנאשמים כפושע בינלאומי. אם אריאל שרון יעשה את המעשה הזה ביהודים, מקומו ליד מילוסביץ'. ויש עוד, והתהום עוד יותר עמוקה, מפני שאת המעשה הזה של ניקוי הארץ מיהודים מטילים על הצבא היהודי. זאת אומרת, מדינת היהודים באמצעות צבא היהודים ינקו את ארץ ישראל מיהודים. זוהי מחשבה מפלצתית, כאילו איזה שטן מרקד בתוכנו וגורם לנו לצאת מדעתנו. אם אתם רוצים לראות עוד, קוראים למבצע הזה למלחמת האחים הזאת, של אחים במדים שיעוללו את הפשע הזה לאחים אחרים. למלחמת האחים הזאת קוראים מבצע שבט אחים. עכשיו, יש איזו סתניות גם בעיתוי. המבצע הזה של מלחמת האחים אמור להתחיל יום אחד אחרי י"ז בתמוז, היום שבו נבקרה החומה, והוא אמור להתנהל בימים, בשלושת השבועות שלפני תשעה באב ומובילים לתשעה באב. אז הולכים לחולל פה, חס וחלילה, את החורבן הזה. זאת אומרת, בתקופה שבה המרגלים גרמו לעם להגיד ניתנה ראש ונשוב המצרימה ונגזרה גזרת החורבן הראשונה, אז בתקופה הזאת, בתקופה שבה נחרב בית ראשון ובית שני וחרבה ביתר ונגזרה ובוצעה גזרת גירוש יהודי ספרד לפני 500 שנה, שום ממשלה בישראל איננה מסוגלת לחלץ אותנו ממלכודת המוות הזאת. יש רק דרך אחת, העם עצמו. אתם
אתם שיושבים כאן יותר חזקים מראש ממשלת ישראל, כי אתם לא חייבים שום דבר לאמריקאים, ואתם לא חייבים שום דבר לאומות העולם, שום דבר לערבים. אנחנו חופשיים. עכשיו, אנחנו גם לא מדברים עם האנשים האלה, לא יועיל לנו. אנחנו מדברים ישר אל נשיא ארצות הברית ואומרים לו, שרון רוצה, ממשלת הבובות שלו רוצה, אבל הוא לא יכול. הוא לא יכול מפני שאנחנו לא ניתן לו. רבנים נכבדים, אנשי תורה, מדוע הפקרת ארץ ישראל ועשיית המעשה הזה הוא בניגוד למצוות התורה? מי אני על ידם? אני רוצה לומר לכם שזה בניגוד למה שמנסים לשתול במוחכם בשקר וברמייה, שזה גם בניגוד למצוות הדמוקרטיה. הוא כבר הזכיר את זה, בני שדיבר כאן, שיחיה ולא אצטרך לחזור על דבריו. הדמוקרטיה איננה דיקטטורה של הרוב. הרוב לא יכול להחליט לבטל את השבת, לבטל את הכנסת, לבטל את חופש הביטוי, לרצוח. שום רוב, שום משאל עם, אף אחד לא יכול. וזה מצוות הדמוקרטיה. יש זכויות יסוד של האדם והאזרח שהדמוקרטיה מצווה שעליהם אי אפשר להצביע ברוב. למשל, אי אפשר להוציא אדם מביתו, מנחלתו, מרכושו הפרטי, לסחוב אותו, בלתי אפשרי. הדמוקרטיה לא מרשה. ואם יש תקדים במדינת ישראל שחייל בחברון שקיבל פקודה כאשר זרקו על הכיתה שלו אבנים לירות בדודי שמש, והוא ירה בדודי שמש, לא הרג אף אחד, לא פצע אף אחד, ירה בדודי שמש, גרם נזק, העמידו אותו לדין למה הוא ביצע את הפקודה הזאת, והוא הורשע בדין, כי אומרים לו לבחור בן 18, היית צריך להבין מעצמך שפקודה לירות בדודי שמש היא בלתי חוקית בעליל, ודגל שחור מתנופף מעליה. ואני שואל אתכם, קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, כשאומרים לנער כזה או לשוטר, קח את ילדי משפחת כהן קצוצי הרגליים מפצצה ותוציא אותם בכוח מביתם, קח את האישה מכפר דרום משותקת על עגלה שילדה עכשיו ילד, קח את חתואל, שנרצחה אשתו ונרצחו ארבע ילדיו והעובר שבביתנה, והוא נשאר לבד בבית, תוציא אותו מהבית ותחריב את הבית. זאת לא פקודה שמעליה מתנופף דגל שחור? לכן, מי שיבוא ביום פקודה, ואני הרבה לפני יום פקודה, הוא בא להציל את ארץ ישראל, ואני אומר בכל הענווה את תורת ישראל וגם את הדמוקרטיה. עוד שלושה משפטים. לא לחכות, שלוש קיצות קטנות.
לא לחכות ליום האחרון. אנחנו חייבים למלא את שני הכפרים בצפון השומרון שרוצים להינצל ואת גוש קטיף. עכשיו, ושאינני יודע מתי יסגרו, עכשיו נבוא. בקיץ הזה מאות אלפי יהודים, זה מגיע לפעמים ל-700,000, נוסעים לחוץ לארץ, לשבועיים, לחודש, ליותר, נוסעים לדרום אמריקה, ונוסעים לקשמיר, ונוסעים, לאן לא נוסעים? עם ישראל צריך להוציא מקרבו לפחות 200,000-300,000, שלא ייסעו רחוק, רק עד גוש קטיף, רק עד השומרון. לא צריך לחכות למועד שהשלטון קבע וללוח הזמנים שלהם. אנחנו צריכים להכתיב את לוח הזמנים. ואם נזרום בהמונים כבר עכשיו, הם יסגרו. ואז המאבק על הסגירה יתחיל מיד. המאבק להיכנס, המאבק להתגנב, המאבק לחסום יתחיל מיד. מוטב שיתחיל מיד, לא לחכות ליום האחרון. עצה שנייה, ראש גדול, אל תחכו למנהיגים. יכול להיות שהמנהיגים יהיו במצב מנהלי. יכול להיות שהמנהיגים לא יצליחו להרים את הדבר העצום הזה. כל אחד ראש גדול. קח את עצמך, קח את משפחתך, קח את החוג שלך, קח את המקום שממנו יצאת ותיצור קבוצה שתצא לדרך, ואתם קובעים לאן אתם רוצים להגיע מעכשיו וכיצד להגיע, ואם צריך ברגל, ואם יצרו אותך במכונית שלך, באוטובוס, במקום שעצרו אותך, שם החזית, שם אתה חוסם, אתה החזית ושם אתה חוסם. אם יהיו 1,000 חסימות, 2,000, 5,000, בכל קצוות הארץ, איכן שעוצרים אותך, יהיה לנו יום עצמאות שני. יום עצמאות שבו המדינה תעמוד כדי להינצל וכדי שיהיו עוד ימי עצמאות. אם נוכל לאותו יום להעמיד את המדינה. ודבר אחרון אחרון, יש איומים עלינו שישימו אותנו בכלא. הזמינו עשרות אלפי אזיקים. את הערבים משחררים, מורידים להם את האזיקים, הזמינו אזיקים ליהודים. הכינו מקומות מעצר, מאות ויהיו אלפים, מחנות מעצר ליהודים, את הערבים משחררים, ונהפוכו, ונהפוכו, הפוך על הפוך, סתני. עכשיו, אלפי יהודים הם רוצים לכלוא. הודיעו היום שהגברת לבני, שהגברת ציפי לבני, שרת המשפטים, רבותיי, אי אפשר להמשיך בצורה כזו. הודיעו היום שהגברת ציפי לבני, שרת המשפטים, מכינה יחידה מיוחדת לרדוף את אלה שמכינים את ההתנגדות. אז עכשיו אני כאן דיברתי, דיברו פה עוד אנשים, אני אדבר בעד עצמי. אני מזמין את הגברת לבני להזמין אותי לחקירה ולשים אותי בכלא. להיות הראשון שישב בכלא במסירות נפש למען הצלת העם והארץ, זאת תהיה שעתי היפה ביותר. תודה רבה.